את ראשו של הגלבוע משהו צבע אדום. מן הלול מודיע גבר כי העיר היום. בת 60 פוקחת עין ונועלת נעלה, יום גדול ממתין בפתח, זה היום שלה. יום גדול עומד בפתח, יום צעיר וחדשני, מגהצו את קומתיה ומוחק שני. אירית אחותי היקרה, מכל האנשים שבאו לברך אותך היום, ליום הולדתך ה-60, אני הוא זה שמכיר אותך הרבה זמן מכולם. אני זוכר את היום שהלכנו לבית הילדות בברנדס עם דגלי המדינה, עם הדגלים האדומים של 1 במאי. את הימים שלקחתי אותך לגן, את הימים שהלכנו למשאבה לעשות קניות, ורק רצית לחזור על הכתפיים שלי בחזרה, ואני רציתי שתרוצי עד עמוד החשמל הקרוב. עברו השנים, בנינו בתים, גידלנו ילדים, ורציתי ביום זה לברך אותך עם הלב המשופץ והטוב שלי, ונאחל לך אושר ואושר, כל טוב ונחת מהילדים והנכדים. אחיך טובי. מזל טוב, יום הולדת שמח. המון אושר, בריאות, יושר, כושר, נחת, אהבה, רק טוב. אוהבים מאוד ומתגעגעים, נשיקות. יום שמח.